שלום ילדים, ערב שבת קודש, פרשת תולדות, עונג שבת, קבלת שבת, מתחילים. היום יום שישי, היום יום שישי, מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. מחר שבת, מחר שבת, שבת מנוחה. אז בפרשת תולדות ילדים חמודים אנחנו לומדים על הבנים שנולדו ליצחק ורבקה. נולדו להם שני בנים, יעקב ועשיו. יעקב איש תם יושב אוהלים, ועשיו איש ציד. על יעקב ועשיו נשמע מהרב חיים אייזנטל, ראש הישיבה התיכונית בחיספין. הרב אייזנטל, בבקשה. ילדים יקרים, שלום וברכה. פרשת השבוע שלנו, פרשת תולדות, אנחנו פוגשים בשני אחים. שני אחים תאומים שמסתבר שהם בכלל לא דומים. אחד אדמוני, כולו כעדרת שיער, נולד כבר שהוא ממש נראה כמו נער, ולעומתו יעקב, אח צעיר, שבאותו גיל אבל נראה הרבה יותר חלק, הרבה יותר עדין מאחיו. וגדלו שניהם, אחד יצא לציד, יוצא לשדה, הולך כדי למצוא שם כל מיני חיות כדי לאכול, מתאמנו בחץ וקשת, ואילו אחיו יעקב איש תם יושב אוהלים. מה זה יושב אוהלים? לומד תורה וגם רואה את הצאן בעדינות. יום אחד חוזר עשיו מן השדה כשהוא עייף, רואה את יעקב כשהוא מכין תבשיל, ובאותו רגע הוא מוכן למכור את כל אשר לו, אפילו את בכורתו הוא מוכר לאחיו, ליעקב. יעקב קונה את הבכורה, ובזה הוא מספר לנו שלפעמים כדאי להסתכל עם מבט אחד קדימה. לא רק מה שכאן ועכשיו, את הנזיד עדשים, את האוכל שמשביע את בטנו של עשיו, אלא להסתכל על הבכורה. בכורה זה בעצם תפקיד, זה בעצם אמירה שהוא אחראי להוביל את הדרך של אבא שלו. אביו יצחק שמנחיל דרך של קדושה, של טהרה, של אחריות על העולם, עתה היא עוברת ליעקב. אמנם הוא האח שיצא שני, האח שיצא אחרי אחיו עשיו, ובכל זאת הוא זה שקונה את הבכורה. מה זה אומר לנו? אנחנו בניו של יעקב. זה אומר לנו שאחריות אנחנו קיבלנו ממנו בירושה, אחריות על תיקון העולם, אחריות להיות אנשים טובים, ולכן ילדים טובים, שבעזרת השם תמשיכו להיות ילדים טובים, ילדים מתוקים, בניו של יעקב, בניו הנפלאים של אבותינו הקדושים. תודה רבה לרב חיים אייזנטל. אנחנו קוראים בפרשה כשיעקב ועשיו גדלים, אומרת התורה, ויגדלו הנערים. גם אנחנו גדלים משנה לשנה. בהתחלה אנחנו נולדים תינוקות, לא יודעים לדבר, לא יודעים ללכת, אין לנו שיניים, לפעמים גם אין לנו שיער. לאט לאט אנחנו גדלים, לומדים לשבת, לעמוד, ללכת, לדבר, מצמיחים שיניים, מתחילים לאכול לבד, ואנחנו נהיים עצמאים. יש משהו שהרבה ילדים אוהבים, מוצצים. אנחנו אוהבים מוצץ וזה מרגיע אותנו, אבל כשאנחנו גדלים מגיע הזמן להיפרד מהמוצץ, וזה קצת קשה לגדול ולהיפרד. הלכנו השבוע, מתן ואני ועמיתי, לאישה מאוד, וחומי, הכלבלב של עמיתי, לאישה מאוד מאוד יקרה וחמודה, לסבתא תהילה מחיספין. בואו נראה את המפגש עם סבתא תהילה. בבקשה. שלום ילדים, היום אנחנו מתארחים בבית של סבתא תהילה. סבתא תהילה, שלום. שלום. מה שלומך? איזה אורח? נעים מאוד, נעים מאוד. אני כל כך... ככה אני שמחה שאתה באת לבית שלי. אני מאוד אוהבת אותך, כי אתה
אתה יפה כזה, נחמד. כן, אני מתן, ואני מאוד מתרגש להיות פה. תמיד שמעתי בספרייה שסבתא תהילה מספרת סיפורים, וסוף סוף אני זוכה לפגוש אותך. בשמחה, אבל גם לי יש חבר. אתה יודע איזה חבר קוראים לו? איך קוראים לו? איזה חבר? זה סוד. זה בטח חתול. לא. אולי תוכי. אריה? לא? איך אני אחזיק אריה בבית? הוא כזה גדול. אבל יש לי חבר שהוא כל הזמן מלקק אותי. וקוראים לו לקקני. אתה יודע למה? למה? כי הוא מלקק אותי. אוי, איזה לקקני חמוד. שלום מתן. הוא מתבייש. אל תתבייש, אני מאוד נחמד. אתה רוצה להיות כזה צלי? מאוד מאוד. מה אתה מתבייש? לא. אז מה? אז מה אם הוא גדול? ואתה יותר קטן, זה לא אומר כלום. הוא גדול, יש לו עיניים גדולות, תראה איזה פה גדול. אבל זה לא פה שנושך, זה פה שמלקק ומדבר. נכון שגם לך יש פה, הנה, אבל יש לו פה לשם שהוא כל היום מלקק. וגם אוהב לי, איי, די, לא יפה. אתה תופס לי את האוזן שלי. זה כאב לי. היה משחק, כן, אתה אוהב לשחק איתי, ורואים שיש לו פלסטרים. כל היום הוא רוצה סבתא, תני לי פלסטר. כואב לי הראש, תני לי פלסטר. עשיתי, קניתי פלסטרים עם כל מיני דברים של ילדים, עם פאפה, עם כל מיני צעצועים. פתאום כאב לו גם האף. הוא אמר שכואב לו האף. לך כואב האף לפעמים? כן, וגם יש לי אף גדול, אז זה מאוד כואב. אבל למה לא שמים לך פלסטר? כי גולן לא נותן לי, הוא קצת קמצן. אוי, אמא, סבתא קנתה לי המון פלסטרים, וכל פעם אני אומר לה כואב לי, והיא שמה לי פלסטר, כי אני אוהב פלסטרים. איזה כיף לך. גם אני אבקש פלסטרים, זה רעיון טוב. כן, עם המון ציורים, ויש לי גם על האוזן. איזה חמודי. הוא שמח שאתה באת לבקר אותו. הוא שמח שיהיה לו חבר חדש. אתה רוצה להיות חבר שלי? כן. אני אוהב אותך. חמוד, אתה מדגדג. אני מלקק אותך. וגם איתך. בסדר. אז יהיה לך חבר חדש. אתה שמח, אני רואה, אתה שמח. איזה כיף. יש לך חבר. איזה כיף. אבל הוא בדרך כלל רוצה לבוא איתי לגן הילדים. אמרתי לו, לקקני, אתה לא יכול ללכת לגן הילדים. הוא נורא נעלב. אבל אמרתי, גן הילדים זה רק של ילדים. מה פתאום של כלבים? אתה יכול לשחק עם ילדים? נכון. אבל אסור בגן להביא כלבים. אתה משחק איתי, ואתה משחק עם כל החברים שלך פה בבית. אתה רוצה גם בחוץ? אז יש לך גינה. ובגינה יש לנו המון גם עץ עם מוצצים, אתה יודע? יש לי בגינה עץ של מוצצים. עץ של מוצצים? כן. מה צריך מה, הם צומחים על עץ מוצצים? לא. ילד שכבר אומר, אני גדול ואני לא צריך מוצץ. כן. הוא בא לסבתא תהילה, וסבתא תהילה קושרת את המוצצים חרוזים, ותולה על העץ, ויש לנו מלא.
מוצצים על העץ. יופי. ואם אתה מוצץ, ואתה כבר גדול, יש לך מוצץ? לא, אה, זה רבי גדול. אבל אם יש לי אח קטן ויש לו אם אח מוצץ, שלך קטן ויש לו מוצץ, והוא כבר לא רוצה להיות עם מוצץ, אז הוא צריך להחליט שהוא לא מוצץ, והוא גדול. אז הוא יבוא לסבתא תהילה, וסבתא תהילה תתן לו חרוזים, הוא ישחיל את החרוזים ונלך ונבחר מקום בעץ. בסדר? איזה רעיון יפה. רגע, ילדים, שמעתם? אם יש לכם מוצץ וכבר אתם רוצים להיפטר מהמוצץ, אתם מוזמנים לבית של סבתא תהילה ותוכלו לתלות מוצץ על עץ כמו המן הרשע שתלו אותו על עץ. לא. לא? זה לא. זה מוצצים שאם מתגעגעים באים לבקר אותם לפעמים. ולהגיד, הנה זה המוצץ שלי, ופעם הייתי קטן ועכשיו אני גדול. איזה רעיון נפלא. כן, אבל זה גם העץ שלי. מה, אתה לא מצאת את המוצץ? לא, אבל אני גר פה. נכון, אז זה גם העץ שלך. אני רוצה לספר לך, נתן, שיש לי גינה מיוחדת במינה, וקרה לי מקרה מאוד מיוחד. כן, מה קרה? הלכתי בבוקר, יצאתי לגינה, ובגינה הסתכלתי מסביב, וראיתי משהו מוזר. מה זה? לא יודעת. פתחתי עלה, ועוד עלה, ועוד עלה, ועוד עלה, ועוד עלה. והסתכלתי בפנים. אאו! מה קרה? קיבלתי מכה באף. אוי, אאו! מה קרה? קיבלתי מכה באף. פרח נותן מכה? לא יודעת, זה מוזר. ככה הוא גדל לי בגינה. אוי, אוי, תראה מה קרה. מה זה? משהו יצא מתוך הגינה. שלום לכם, אני פצפונת דלה בתוך הפרח. אני תדונת ופצפונת דלה בתוך הפרח. כשכולם צועקים, אני לא אוהבת, אז אני נכנסת בפנים. תצאי, אני אהיה בשקט, אני מבטיח. אל תצעק. אם סליחה. צועקים מול היא לא באה. פצפונת תקרא לה. פצפונת. עוד פעם. פצפונת. הנה, יוצאת. שלום. איזה פצפונת יפה. סליחה, לא רציתי להפחיד אותך. בואי תצאי. אני אהיה בשקט. אני רק... ילדים, תהיו בשקט. אני לא אוהבת שצועקים. רק שקוראים לה בשקט. תקרא לה. תקרא לה. עוד פעם. הנה, שלום. אתה חמוד מאוד. שלום, נתן. אתה חמוד מאוד. אנחנו יכולים להיות חברים? אוי, אבל אתה כזה גדול, אתה לא תוכל להיכנס לבית שלי. אני יכול רק להציץ? אתה רוצה לראות מה יש בבית שלי? כן, את מרשה לי? כן, אבל אין מקום לכלום. אבל יש פה ריח טוב של פרח. נכון. וריח זה קשור לפרשת שבוע שהריחו מישהו, אבל על זה אנחנו לא נגלה עכשיו. מה? הריחו מישהו, היו לו בגדים עם ריח מיוחד, אבל על זה נספר אחר כך. אצלי פה בפרח כל כך נעים,
מצוינים. שלום, שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. ומה שלומכם, ומה שלומכם, ומה שלומכם היום? נחמד לי מאוד להיות איתכם, נחמד לי מאוד לראות אתכם. שלום לכם, שלום לכם, שלום לכם, שלום. היא לא אמרה להתראות ונעלמה. להתראות. להתראות חמודה. ביי ביי. ביי ביי. שלום לכם, היה לי מאוד נעים איתכם. תבואו תמיד לראות מוצצים, לראות סיפורים בגינה. יש לי גינה עם המון המון סיפורים. ואפילו אנחנו תולים כל מיני צעצועים. לפעמים אנחנו כדורים שמים, ולפעמים שרשרות עם חרוזים. יש דברים מאוד מעניינים. היה לי מאוד נעים להכיר אותך, מתנו שלנו. תודה. אתה מקסים. תודה, אתה חמוד. תודה. היה נעים מאוד מאוד. גם אני שמחתי לפגוש אותך. שמעתי עלייך כל כך הרבה, וראיתי איך הסיפורים נמצאים סביבנו, ורק צריך להסתכל. למדתי היום הרבה. תודה, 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 ותודה שהערכת אותי. בשמחה רבה. שבת שלום ילדים. שבת שלום. תודה רבה לסבתא תהילה היקרה שהקדישה לנו מזמנה. ובאמת, אצל סבתא תהילה, כמו אצל כל הסבים והסבתות שלנו, אנחנו פוגשים דברים שקשורים לחושים שלנו. יש לנו חוש טעם, וסבא וסבתא תמיד מפנקים במטעמים. קיבלת מסבתא תהילה משהו מתוק? כן. ויש גם חוש ריח, וכשנכנסנו לבית שלה הרכנו ריח של מרק חם. ויש חוש ראייה וחוש שמיעה. סבא וסבתא יודעים גם לראות את התכונות הטובות שלנו, וגם לא לראות את מה שלא תמיד צריך לראות. גם לשמוע דברים טובים, וגם לא לשמוע את מה שלא צריך לשמוע. ויש לנו חוש מישוש, וסבא וסבתא אוהבים לחבק ולמשש אותנו. בפרשה מסופר על יצחק שהיה זקן, והוא כבר לא ראה כל כך טוב. וכשהוא לא ראה כל כך טוב, אז הוא ביקש מעשיו, הבן שלו, להביא לו מטעמים כדי שהוא יברך אותו. שמעה את זה רבקה, ורבקה אמרה ליעקב, שמעתי שאבא רוצה לברך את עשיו, לך אל הצאן, תביא לי גדיים, אני אכין לאבא מטעמים, כדי שאבא יברך אותך. יעקב חשש שאבא ידע שהוא מרמה אותו, אבל רבקה אמרה לו, אל תדאג, עליי קללתך בני. הלך יעקב כמו שציוותה עם רבקה, וכשהיא סיימה להכין את המטעמים, היא שמה על הידיים של יעקב שהיה איש חלק, היא שמה את האור של הגדי כדי שאם אבא ימשש אותו, אז הוא ירגיש משהו כזה כמו עשיו שהיה שעיר. ובאמת יעקב מגיע לאבא, ואבא אומר הכל כל יעקב, אבל כשהוא ממשש אותו הוא אומר הידיים ידי עשיו. ואז הוא מריח אותו, והיה לו בגדים מיוחדים, בגדים שעשיו היה לובש כשהוא היה בא לכבד את אבא. ככה יצחק חשב שעשיו עומד לפניו וברך אותו. אנחנו נשיר עכשיו שיר מאוד יפה, שהוא גם תפילה, שאנחנו מבקשים מהשם להושיע את עם ישראל. הושיע את עמך, ברך את נחלתך, ורם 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 ונשם ונשם עד העולם. הושיע את עמך, ברך את נחלתך, ורם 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 ורם
השבוע, לפני שאנחנו יוצאים ומסיימים, אנחנו הכנו לכם חידה. את החידה יספר לנו הרב אריק האהוב מבית הספר גולן. הרב אריק. שלום ילדים, הגעתם. אז יש לי שאלה חידה לפרשת השבוע. אני רוצה שתנסו למצוא בפרשה את 5 החושים. יש לנו את חוש הטעם, את חוש הריח, חוש הראייה, חוש השמיעה וחוש המישוש. בואו נראה אתכם מוצאים אותם. להתראות, שבת שלום. תודה רבה לרב אריק. ואנחנו מסיימים בשלום עליכם, בעזרת השם ניפגש בשבוע הבא. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי השרת, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים הקדוש ברוך הוא. שלום עליכם מלאכי השלום, מלאכי שלום מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים קדוש ברוך הוא. צאתם לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון ממלך מלכי המלכים קדוש ברוך הוא. צאתם לשלום מלאכי השלום, מלאכי עליון המלכים, אוי אוי אוי, הקדוש ברוך הוא. שבת שלום ילדים, שבת שלום ומבורכת. Yasabe